אוקיי, שלום חברים, אני רוצה להסביר לכם איך להכין סושי לבד בבית. די פשוט, לא זה ביג דיל, קצת מיומנות זה דורש מכם בהתחלה. פעם ראשונה, סושי ראשון, שני, אולי יצא לכם קצת עקום, אבל אם תתמידו ותנסו עוד פעם ועוד פעם, בסוף אתם תצליחו לעשות סושי טעים מאוד, שהילדים מאוד מאוד אוהבים. לא ביג דיל, אני אראה לכם את המצרכים ונראה לכם גם איך להכין את זה. אלה המצרכים, אתם צריכים אצות נורי, אוקיי? לא יקר, יש את זה בכל סופר. מחצלת, גם את זה באזור של בסופר, באזור של האסיאטי, כל איפה שיש את הרוטב סויה וכל מיני דברים מהסוג הזה. בדרך כלל יש גם מחצלת, לא איזה מצרך נדיר. קרש חיתוך קצת שלא יתלכלך, כי בכל זאת יש הרבה אורז שמסתובב שעושים את זה. סלמון, סלמון מאושן, מילוי אפשרי, שאצלי לפחות בבית הילדים מאוד אוהבים. זה אחד, אתם יכולים גם לשים אבל כמובן אבוקדו, לטגן חביתה ולהשתמש בחביתה בתוך הסושי, וכמובן שאתם צריכים אורז. עכשיו את האורז, מה שאתם צריכים לדעת לגביו, זה כל אורז טוב, אורז עגול קצת יותר מקובל, אבל זה לא איזה ביג דיל. מה שכן, אתם לא צריכים לשטוף את האורז, כלומר, אבל לא לשטוף אותו הרבה, כי אם אתם שוטפים הרבה, דווקא זה לא יהיה לכם דביק האורז, הוא יהיה יותר אחד-אחד, כי כל העמילן ישתף יחד עם המים. אני מדבר איתכם לפני שאתם מבשלים, כן? במקרה הזה אנחנו רוצים שהאורז יהיה דווקא דביק, זה טוב לנו, אנחנו מעדיפים שהוא יהיה דביק, אז אנחנו, אפשר לשטוף אותו פעם אחת, או לא לשטוף אותו בכלל, איך שאתם רוצים. ואתם יודעים, יחס של 1:3, תלוי בסוג של האורז. אז יש לנו אורז, וכדאי שיהיה לכם גם קערה קטנה עם מים, פשוט כדי לסגור. אנחנו עושים איזשהו פס קטן של מים, אתם תראו, תכף שאני אתחיל להכין, פס קטן של מים שעוזר לי בעצם להדק את זה, עוזר לכל הדברים, לכל הסושי בעצם להיסגר. דרך אגב, לא להציף את זה במים, כי זה יוצא דביק ולא טעים, אלא פס קטן. זהו, אז עכשיו נעבור לקטע האומנותי, נראה לכם איך בעצם אני הופך את כל זה לסושי. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, פרסתי את המחצלת, עליה הנחתי את דף האצות נורי. מה שאני עכשיו עושה, זה עובד קצת עם ידיים טיפה רטובות, ופשוט שם את האורז. אתם יכולים לשים אורז דביק יותר, כמו שאמרתי לכם מקודם. אתם יכולים לראות שהאורז הזה שאני משתמש בו הוא באמת אורז מאוד דביק, אבל אם אתם מעדיפים אורז לא דביק, אורז שיש בו שמן, שמכניסים גם שמן ומערבבים וככה כל וגם לפני זה קצת, אני עכשיו בצד ככה חותך את הסלמון, אז אפשר גם להשתמש באורז רגיל. אוקיי, למעשה אפשר להכין אפילו סושי משאריות של אורז שנשארו לכם, וזה גם יוצא מצוין. אז זהו, אני שם עכשיו את חתיכות הסלמון. אני אישית אוהב לא לשים הרבה סלמון, לא מפוצץ את זה בסלמון, אבל אם אתם רוצים אתם יכולים לשים חתיכות גדולות יותר. בעיניי זה מין כזה תבלין, הסלמון הוא סוג של תבלין שנותן קצת פאנץ' לסושי, אבל הוא לא העיקר, במיוחד סלמון מאושן שיש לו טעם מאוד דומיננטי. על גבי הסלמון אני שם עוד שכבה של אורז, ועכשיו אני מרטיב קצת את הידיים שלי וקצת מפנה טיפה גרגרים של אורז כזה בשביל האסתטיות בעיקר. ואני הולך, מה שעכשיו אני הולך לעשות זה לעשות מין כזה שכבה כמו שאתם מעטפה, כמו שאתם רוצים סוגרים מעטפה, אז ככה אותו דבר גם אני עושה. והנה עכשיו הסגירה, אני דואג שזה יהיה באמצע כזה האורז, וקצת מוציא ככה את הדף של ההצעה שלא ילך אחורה יחד עם המחצלת, ואני עכשיו מפעיל די הרבה לחץ, דוחס את האורז כדי שהוא ככה יצטמצם בנפח שלו, ופותח קצת את המחצלת ומתחיל את הגלגול, כאשר לקראת הסוף אני נותן מין כזה, נקרא לזה חיבוק, כדי שהכל יתאפס. אנחנו את שתי הפיסות החיצוניות אנחנו תמיד מפסידים אותם, הנה אני עכשיו אני אוכל אותם, אבל הן לא יוצאות אסתטיות,
כמו שאתם יכולים לראות על השולחן, יש כבר סושי שהכנתי לפני זה. פשוט חותך, תדאגו לחתוך את זה עם סכין מאוד חדה, שאני אחתוך לכם את זה ככה עם צורה מוזרה כזאת עם היד, כדי שתראו איך זה יצא. זהו, בגדול זהו, מאוד פשוט, סכין צריכה להיות חדה, אחרת הכל מתפרק. והנה ככה אני מגיש את זה לילדים, שם באמצע את הרוטב סויה, וכמו זה פרח כזה זה יצא הפעם, וזהו, בתיאבון. אוקיי. מהודר מאוד, פחות מהודר. Mm-hmm.